תגיד שלום אבא. שלום אבא. מה שלומך? שלומך? אני בבית של סבא דה. וסבתא? לא, סבתא נכון, ועכשיו 12 בלילה. והלכתי לישון ב8 בערב. אחרי שלא ישנתי כמעט כל הטיסה. אבל קמתי עכשיו 12 בלילה ואני לא עייף, אז אני משחק. מה יש לך ביד? מה אתה משחק? באיזה צבע האוטובוס הזה? אדום. לא. תסתכל עוד פעם. איזה צבע זה? צה? אוב. נכון. טרקטור. יש לך טרקטור, נכון. איזה צבע טרקטור? אדום. נכון מאוד. זה טרקטור גדול או טרקטור קטן? טרקטור קטן. קטן, נכון מאוד. טרקטור קטן. טרקטור קטן. יש לך עוד אחד. טרקטור קטן. זה לא טרקטור, זה מכונית. אתה מסיע לי אותה על הרגל? זה וום. איפה לשים לך אותה על קפה? מה? היא שאלה, סבתא עשה לי לשתות, היא שאלה איפה אני רוצה את השתייה. יש לי לא ציור גדול, את רוצה לקחת? לא, בסדר. מה אתה עושה, דניאל? טרקטור כזה. אתה מסיע את הטרקטור לרגל של אמא? טיקי טיקי טיקי. דניאל, את מי אתה פגשת היום? איזה אנשים פגשת היום? פגשת את סבא? איפה שמת אותו? תחפש. איזה אנשים פגשת היום? פגשת את סבא? מצאת האוטובוס. מה, לילדה כלכלי פעמים פרניה? דניאלי, מה עשית היום? את מי פגשת היום? איזה אנשים? פגשת את קמלן? קלמן בעבודה, נכון. ואת מי עוד פגשת? נכון, ופגשת את סבתא? נכון, ומי עוד פגשת? את מי? מי? את מי פגשת? מי? מיכה. מיכה גם בעבודה? ואת מי עוד פגשת? פגשת את מה? מאי. אתה אוהב את מאי? מאי גם בעבודה. ואת מי עוד פגשת? את סבא דה? ואת סבתא נכון.